שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות, שלום כיתה זין. אני מאוד מרוצה שאתם לומדים פיזיקה בערוץ אלי גור. אל תשכחו לתת לייק, ואל תשכחו להירשם גם כן לערוץ שלי. אז בקיצור, מה עכשיו אנחנו לומדים? אנחנו לומדים התכונות של מספר אחד. ну, יש דברים שאנחנו כבר יודעים. למשל, 6 כפול 1. כמה זה יוצא? 6. האם אנחנו 1 כפלים ל-6? כמה זה יוצא? גם כן 6. זאת אומרת, התכונה היא מאוד מאוד פשוטה. כשאנחנו מכפילים מספר כלשהי, לאחד, אנחנו בסופו של דבר מקבלים מספר עצמו. זה הכל. 6 כפול 1, 6, 1 כפול 6, גם כן 6. במקרה הזה, תקשיבו טוב, מתמטיקאים אומרים שבמהלך הכפל, המספר אחד הוא ניוטרלי. מה אכפת לנו? כל מספר שאנחנו לוקחים, כפלים באחד, אנחנו תמיד מקבלים אותו מספר. זאת אומרת, מספר אחד ליחס לכפל הוא ניטרלי. מה אנחנו יודעים עכשיו? אם לוקחים מספר 6 ומחלקים באחד, ну, הכי טוב לכתוב ככה, 6 חלקי 1, אנחנו גם כן מקבלים מספר עצמו. אבל מספר אחד, תחשיב אותו, זה ממש מעניין, ביחס לחילוק, מספר אחד הוא לא ניטרלי. פה כן ניטרלי, פה לא ניטרלי. מה זאת אומרת? אז שימו לב, פה לא חשוב, 6 כפול 1, 6, 1 כפול 6, 6. אבל 6 חלקי 1 זה 6. זאת אומרת, אם אנחנו מחלקים את המספר ל-1, אנחנו מקבלים אותו מספר. אבל 1 חלקי 6 לא שווה ל-6. זאת אומרת, במהלך החילוק אנחנו לא מקבלים אותו מספר. זאת אומרת, במהלך החילוק, או ביחס לחילוק, זה יותר טוב להגיד, מספר אחד הוא לא ניטרלי. כי 6 חלקי 1 זה 6, אבל 1 חלקי 6 זה לא 6. זאת אומרת, הוא לא ניטרלי. זה אנחנו צריכים לדעת. זה הכל. או תגידו לי, 7 חלקי 1. ביחס לחילוק, במקרה הזה, 1, ניטרלי או לא ניטרלי? תשובה היא, לא ניטרלי, כי יש 1 חלקי 7. המספרים, השברים האלה, בוא נגיד ככה, לא שווים אחד לשני. אבל 7 כפול 1 ו-1 כפול 7, כמובן, אנחנו מקבלים אותו דבר. 1. במצב הזה, ביחס לכפל, 1 ניטרלי. זה מה שאני בעצם רציתי להסביר. תודה רבה, כל טוב, להתראות.